היי חבר'ה, מה המצב? אוקיי, אז בפרק הקודם, מי שצפה, יכל לראות שאנחנו בעצם בנינו שער לנדר. אוקיי? אתם יודעים מה הבעיה? שלפעמים אתה מאבד את המיטה שלך במיינקראפט. ואז אתה לא מוצא את הדרך חזרה. אז אתה מתחיל לחפש, ואתה מפסיד הכל. אוקיי? אז כשלא הייתי בסרטון, אני חיפשתי קצת, ולא מצאתי, אבל החדשות הטובות הן שמצאתי לבה. ובזמן שמצאתי לבה, מצאתי גם המון דיימונדס משום מה. ו14 אובסידיאן. ו14 אובסידיאן. מה שאומר שאנחנו יכולים עדיין ללכת לנדר. אז אנחנו עכשיו מכינים את הנדר. אז חכו פה שנייה. אולי תשתמש לא בקצוות. בקצוות תשתמש בדברים אחרים. נייס. שתיים. שלום. אחד. שתיים. שלוש. ממש מורכב. אוקיי חברים. אז אנחנו עכשיו נכנסים לנדר. מוכנים לראות את הדבר המגניב ביותר שראיתם? טוב. כן, מוכנים לראות? אוקיי, אנחנו נכנסים לנדר. מה איתכם? זה נולדנו גרוע נראה לי. אנחנו לא נולדים. וואו, זה מאוד יפה. וואט! פורטרס, חברים! נראה לי הגענו להתקדמות הראשונה, אבל את הפורטרס אנחנו נשאוב למתישהו אחר. די לפרק הבא, עכשיו אנחנו צריכים לחבר דברים אחרים. בדיוק. כאן מצטערים לכל מי שרוצה שאנחנו נפגור לבנות את המשחק. כן, אנחנו רוצים קצת להמשיך ואולי נפעל יותר. פורטרס זה מאוד גדול. לא חושב ככה. אולי נחפש תיאוריות בפורטרס לבנות. בלייד. כשאני אומר מקום גרוע זה לא תמיד נכון. אבל פעם. אנדרפן! נכון, אנדרפן. בנפורטר. חברים, למה השתמשת באנדרפן? לך ככה בלכים פשוט. זה לא היה מה שציפיתי. פעם ראשונה. כן, אנחנו נחצוב בלוקים. יש פעם ראשונה לכל דבר. אנחנו נחצוב בלוקים ונחזור. ומי שלא ראה את השורטס השני שלנו, שיראה. אוקיי. אנחנו נכנסים הכל נגיד. אני לא מתחרה.
אמרתי לך נוכל. אולי תשים את הנעליים נראה? יש לך מגן. נכון, אין דבר כזה מגן. נו, תקרא לה. ואז תרים אותי. עכשיו תעלה. אתם צוחקים עליי. למה כל כך הרבה בליידים במקום הזה? והתקפות איפה הוא היה? איך שמנו את הריבון? רגע, לא. זהו, תגידו, מה? איך הוא רצית למה? מתי? אני יודע. צריך אוכל. זה לא עובד, צ'ארנו. אולי לך צעד לא להכי למעלה? תראה, לא, עכשיו אתה עצמך עם לך צעד. בוא נראה אם יקרה לנו ראש ביי. וונדר. בלייק חמור. ביי, היה לך באמת. נראה חבלה במבוא. עוד אחד, אתם צוחקים עליי? מה זה היה שם? זה. לא סתם. אין לנו כאן, יש לנו כדור! נכון. אבל אין לנו כאן זה. זה הדרך היחידה שלנו. הדרך היחידה שלנו לשרוד, חברים. אוקיי. אוקיי. אולי? חבר'ה, עוד רגע אנחנו גומרים את הסרטון. אבל ספונר! אנחנו נגמר את הסרטון ליד הספונר. אוקיי? לא, למה? אנחנו לא רוצים ללכת לספונר. אנחנו ממש רוצים ללכת לספונר. למה? כדי לגמור את המשחק. זה המטרה, לא? לא, אתה פול טיים. נלך עם הזילנד, נדבר על זילנד. לא. אנחנו נגעים. אולי ש... טוב, אז חבר'ה, אני רגע אקח את התנור, אקח את זה. זה היה מלדם. אתה תראה. 8, מספיק. אומייגאד, איזה משוגע. כן? רגע. אוקיי. מוכנים?
אוקיי, עכשיו אנחנו בטוחים. אנחנו מוגנים מכל דבר. אז חברים, זה היה כל היום. אם אתם רוצים, תכנסו לערוץ, שימו לייק, ואנחנו נתראה בפעם הבאה. בשמחה. לא, בסדר. אנחנו נשאר בפעם הבאה. ביי.